שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתה, תוכנית שבה אנחנו לומדים יחד את הלכות השבת בצורה יסודית, בצורה טובה, עוד הלכה ועוד הלכה, עד שברוך השם אנחנו רואים שמצטבר לנו כמות גדולה מאוד של הלכות, פרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול, וכמובן חוזרים על הלכות, משננים אותם, וככה יודעים לשמור את השבת הקדושה, שבזכות זה נגאל במהרה ונבשע, גם גאולת הכלל וגם כל אחד ואחד בענייניו האישיים. לפני שנתחיל את הנושא שאנחנו נדבר עליו היום, ילדים קטנים שמרימים חפצי מוקצה בשבת, מה ניתן לעשות, נפתח בסיפור. הסיפור הבא, כמה שהוא נשמע מוזר, זקני פרס טוענים שהסיפור הזה התרחש במציאות. נער בשם גולה, שהיה גר בכפר נידח בפרס, היה צריך לעזוב את מקום מושבו עקב מגפה שפרצה בכפר. הוא הלך אל העיר היותר גדולה הסמוכה, ניסה להשתלב ולהתקבל בכל מיני סוגי עבודות למיניהם, אבל לא הצליחו, הוא לא מצליח להתקבל לאף עבודה. ולמה? כי בפרס, בזמנם, מי שלא מכירים אותו ואת המשפחה שלו, הוא בחזקת גנב, הוא בחזקת בן אדם לא ישר. ומכיוון שגולה לא היה מוכר, לא הוא ולא משפחתו, אז לכן חשבו שהוא אדם לא ישר, אדם גנב. לא הסכימו לקבל אותה לעבודה, כל עבודה שהוא הולך, לא מקבלים אותו. מי אתה? מי המשפחה שלך? לא מקבלים אותו. הוא כבר כמה ימים מסתובב ברחובות, אין לו מקום לשים את הראש לישון, אין לו משהו להכניס לפה, הרעב מקרקר לו. הדבר היחידי שנשאר לו זה פשוט להיות גנב. הוא לא מצליח להשתלב באף מקום, הוא לא מצליח לאכול או לישון, להיות גנב. הוא רק כרכרת נוסעים, נוסעת, עלה על הכרכרה מאחורה, נדחס. הוא רואה איזה בן אדם ככה מעודר, עם חליפה ככה מכובד, מנסה לשלוח יד לתוך הכיס של אותו איש מכובד, לשלוף את הארנק, אבל אותו האיש המכובד היה לא אחר ממלך הגנבים. הוא היה האיש שנודע מאוד מאוד בגנבותיו ופרצותיו, שלא רק שהוא יודע לגנוב אלו, הוא גם יודע לגנוב בלי לתפוס אותו. ואז הוא בשנייה תפס את היד של גולה הנער, קיפל אותה, סובב אותה, קפץ איתו מיחד מהעגלה והתחיל להפלות בית מכותיו. גולה ידע שבפרס העונש של מי שגונב, קורטים לו את הזרוע, קורטים לו את היד, והוא ידע שזה מה שהולכים לעשות לו. הוא התחנן ובכה, תרחם עליי, באתי מכפר נידח, מגפה הייתה שמה, אין לי משפחה פה, אין לי אחים, אין לי אחיות, אין לי הורים, אין לי דודים, אין לי כלום. באת, אני רוצה פשוט לאכול, מה אני רוצה? לאכול, לשתות ולישון, זה מה שאני רוצה. לא הייתה לי ברירה, הייתי חייב לעשות את זה. אמרנו, תקשיב, אני מסכים לשחרר אותך, בגלל שאתה תעבוד איתי ביחד. לעבוד איתו ביחד, פירושו עם הלך הגנבים, להיות גנב. אבל גולה לא הייתה לה הרבה ברירות, זה או למות או לחיות. לא שזה מצדיק את המעשה שלו, אבל זה המצב שהיה. אמר לו ראש הגנבים, מלך הגנבים, אתה פה היום, נפגש איתי פה במקום הזה בדיוק ב-12 בלילה. לגולה לא הייתה הרבה ברירות, הוא מעדיף להיפגש ב-12 בלילה ולעזור לגנב אשר שיקרתו לו את הזרוע, והוא מגיע ב-12 בלילה בדיוק לאותו מקום איפה שהוא קבע עם מלך הגנבים. הוא מתקדם איתו לעבר חנות תכשיטים גדולה מאוד, וגולה חשש מאוד מאוד שהוא לא ייתן לו את המשימה לגנוב, כי בחנות הזאת יש, מכיוון שהחנות היא חנות תכשיטי והרבה כסף יש שם, יש שם גם משמר כבד מאוד. בעל החנות יודע להשכיב כסף טוב על המשטרה כדי שיטפלו בו וישמרו על החנות יותר מכל חנות אחרת. אבל למרבה שמחתו של גולה, מלך הגנבים לא שלח אותו לפרוץ, אלא ביחד איתו נכנס לחנות. בשנייה פרץ את הדלת מלך הגנבים בדרכים שלו, נכנס לחנות, פתח את התיבה הגדולה של הכסף של חנות התכשיטים, ואמר לגולה, תקשיב, אני סופר את השטרות ואתה סופר את המטבעות, אבל בדיוק תגיד לי מכל מטבע כמה יש, במטבע הזה כמה יש, במטבע הזה, במטבע הזה כמה יש, ואני סופר את השטרות. גמרו לספור את הכל, אמר לו מלך הגנבים לגולה, עכשיו תחזיר את הכל בפנים, תסגור את התיבה ובוא תצא איתי. אמר לו, למה? כבר אנחנו פה, אין משטרה, אין כלום, היא נכנסת יפה, ספרנו, בוא ניקח שום דבר, תחזיר את הכל ובוא איתי. החזירו את הכל, יצאו החוצה, נעלו את החנות, ואז מלך הגנבים אמר לו, לך לישון, מחר בבוקר תהיה כאן בשעה 9.
הוא לא מבין מה קורה פה, היינו בפנים, ספרנו את הכסף, המון כסף, למה לא לקחת? אם אתה גנב, תגנב, אתה לא גנב, אל תבוא בכלל. אמר לו, שקט, אל תשאל שאלות, לך ותבוא ברוחם בתשע בבוקר. טוב, גולה, ילד נער, תמיד במסכן, לא מבין מה קורה איתו, לא מבין מה רוצים ממנו, הוא רק רוצה לאכול ולשתות ולשות. הלך, ניסה להירדם, בקושי מה שצריך להירדם, תשע בבוקר מתייצב שם, הוא כבר שומע את מלך הגנבים, מתעמת עם בעל החנות, אומר לו, אתה גנב, אני אתמול הפקדתי אצלך את כסף, תחזיר את הכסף שהפקדתי אצלך. ככה אומר מלך הגנבים לבעל החנות. בעל החנות אומר, מה פתאום, לא הפקדתי אצלי שום דבר, מה אתה רוצה ממני? לא מכיר אותך, לא הפקדת, אתה חתיכת גנב, לך מפה. ואז בא גולה וגם הוא מצטרף, כן, אני ראיתי איך הפקדתי אצלך את הכסף. אתה גנב, אתה לא מחזיר לנו את הכסף, אני ראיתי איך הפקדתי אצלך את הכסף. טוב, ממש במהרה מאוד הגיע שוטר למקום, שמע את שתי הצדדים, ואמר, רגע, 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 אתה טוען שאתה הפקדת אצלו כסף. אם הפקדת אצלו כסף, אתה צריך לדעת בדיוק כמה כסף יש. אם תגיד בדיוק כמה כסף יש שם, בינתיים מתאספים עוד אנשים ועוד אנשים, אם תגיד בדיוק כמה כסף יש שם, גם שטרות וגם מטבעות, כל הכסף חוזר אליך והתברר שבעל החנות של התכשיטים הוא הרמאי. הוא מלך הגנבים שכל הלילה הוא עשה חזרות, בדיוק כמה שטרות וכמה מטבעות, מהשטר הזה, מהמטבע הזה, מהמטבע הזה, כמה יש? אמר בדיוק, כך וכך שטרות בשטר הזה, כך וכך שטרות בשטר הזה, כך וכך מטבעות במטבע הזה, כך וכך מטבעות במטבע הזה. אמר בדיוק את הכל בצורה מדויקת, ואז השוטר פסק חד משמעית, בעל החנות הוא רמאי, תחזיר מיד את הכסף. לקח את הכסף מלך הגנבים, גולה, התרחק בשמחה ובדיצה ובצהולה, והתחלק עם גולה בכסף. כולם מוחאים כפיים, שמחים, הנה, מצאנו את הרמאי. זה סיפור שזקני פרס טוענים שהוא היה סיפור אמיתי. מה זה ממחיש לנו הסיפור הזה? הסיפור הזה ממחיש לנו שלא תמיד, לא תמיד האמת הולכת עם האדם האמיתי. לא תמיד הצדק הולך עם האדם הצודק, עם האדם האמיתי. לפעמים אנחנו רואים, כמו בסיפור הזה, שהרחוב מצדיק דווקא את הגנב, דווקא את הרמאי, בעל החנות התכשיטים, האדם ישר והוגן, ודווקא את הגנב הצדיקו. ולכאורה בעל החנות עכשיו מרגיש אשם שכולם חושבים שהוא הרמאי. בחיים זה קורה לנו הרבה. לפעמים בן אדם רוצה לעשות סיבוב, להתחזק בשמירת השבת, להתחזק בשמירת הלשון, להתחזק בלימוד תורה, להתחזק בתפילות. פתאום הוא מרגיש את עצמו כמין אשם בסביבה. מה אני את הדוס? מה אתה עכשיו מתחיל לי להקפיד לי בפלחות שבת? מתחיל לשאול כל דבר? מה אתה מקפיד שמירת הלשון? תהיה מחבר'ה, תהיה כמו כולם? מה אתה פתאום נהדר לנו באמצע היום לתפילות? מה אתה הולך לשיעורי תורה? בן אדם טוב, רוצה לעשות טוב לעצמו, טוב לעולם, והוא מרגיש פתאום השם. אבל התפקיד שלנו בעולם לא להרגיש אשמים, לא להרגיש מתוסכלים, אלא להיות צודקים וחכמים. אם הדרך שאנחנו בוחרים זה דרך התורה, להתחזק בשמירת השבת, להתחזק בשמירת הלשון, להתחזק מבין אדם לחברו, להתחזק במצוות שבין אדם למקום, בשלוש שפיות ביום במניין, בלמוד תורה, בשיעורים תורה כל יום, לפחות שעה ביום, דברים כאלה שאדם מתחזק, אז הוא צריך לדעת שהדרך שהוא הולך בה היא דרך אמיתית, היא דרך נכונה, ולא להסתכל בשום פנים ואופן על הסובב שמנסים להכפיש אותו כל הזמן. זה הסיפור שלנו של היום שאנחנו רגילים לפתוח בכל תוכנית סיפור. ועכשיו להלכות. פעמים רבות קורה לנו שאנחנו רואים ילד קטן בבית מרים מצלמה, מרים כסף, מרים לורד, מרים עט, מרים צבע. ואנחנו רוצים לדעת האם מותר לנו לקחת ממנו את אותו צבע, את אותה מצלמה, את אותו כסף, או אסור לנו לקחת את זה ממנו. לא יודעים, מותר או אסור. אז בעיקרון צריך, לפני שניגע בנקודה הזאת, להקדים הקטמה קטנה כדי שנבין את העניין. אנחנו יודעים שאסור לטלטל מוקצה. צבעים, כסף, מצלמה, נגן, כל הדברים הללו אסור לטלטל אותם. יש דברים שמוגדרים ככלי שבחתו לאיסור, כמו עט, לורד, צבע, זה כלי שבחתו לאיסור, שמותר לטלטל אותו רק לצורך גופו, לצורך מקומו. ויש דברים שמוגדרים כמוקצה מחמת חסרון כיס, כמו מצלמה, כמו נגן. ויש דברים שמוגדרים כמוקצה מחמת גופו, כמו כסף. מוקצה מחמת גופו, או מוקצה מחמת חסרון כיס, אסור לטלטל אותם, אפילו לצורך גופו או מקומו. זאת אומרת, אם יש לך מצלמה על כיסא ואתה רוצה לשבת שם, או כסף, אסור לך להזיז את הכסף ולשבת. אבל אם יש לך שם עט, או לורד, או צבע, שזה כלי שבחתו לאיסור, לצורך מקומה מותר, אני רוצה לשבת שם, מותר לי לשבת שם, אני מזיז את זה ויושב שם, לצורך מקומה זה מותר. עוד כלל יש לנו בדיני מוקצה, שאף על פי שאסור לטלטל מוקצה,
אבל בטלטול מן הצד מותר לטלטל מוקצה. מה זה טלטול מן הצד? אם למשל יש לי מצלמה על גבי מיטה או מצלמה על כיסא, אני רוצה לשבת, אסור לי להזיז את זה ביד כי זה מוקצה גמור. אני יכול לקחת מטאטא, ועם המטאטא לדחוף את המצלמה, לדחוף אותה בעדינות הצידה, לדחוף אותה על הרצפה ולקבל אותה עם הרגל, שתיפול על הרגל כדי שלא תנזק. זה נקרא טלטול מן הצד. טלטול מן הצד פירושו שאני לא מטלטל את המוקצה באופן ישיר באמצעות ידיי, כמו שאני רגיל ביום יום, אלא אני מטלטל את זה באמצעות חפץ אחר. זה נקרא טלטול מן הצד, שזה יתירו רק אם זה לצורך דבר היתר. לצורך דבר היתר, כמו שאמרנו, לשבת על הכיסא, לישן על המיטה. אבל אם זה לצורך דבר אסור, לדוגמה שיש לי מצלמה על הרצפה ואני פוחד שהילד להרים אותה וישבור אותה, יש לי מצלמה במרפסת ואני חושב ואני פוחד שהיא לא תנזק מהגשמים או שלא תיגנב, ואני רוצה באמצעות מטאטא להכניס אותה לבית או להזיז אותה מהישג ידו של הילד, זה אסור. כי זה נקרא טלטול מן הצד לצורך דבר האסור. אתה רוצה להציל את המצלמה, אתה לא רוצה לישון על המיטה, אתה לא רוצה לשבת על הכיסא. אבל יש כן אפשרות לטלטל את אותה מצלמה, מצלמה אני אומר והוא עדיד כל דבר שהוא מוחמת, שהוא עכשיו מוקצה מחמת רסון כיס או מוקצה מחמת גופו, יש עוד אפשרות לטלטל שאפילו לצורך דבר האסור יתירו, זה כתוב בסימן שיניד א' סעיף ח', שמותר לטלטל את זה באמצעות הרגל. אם אני עם הרגל יבעט ויכניס במהירות או באיטיות, זה לא משנה את המצלמה מהמרפסת לבית או בבית אני אזיז אותה מכל המקום, זה מותר, זה נקרא טלטול בגופו. טלטול בגופו, מכיוון שזה שינוי גמור, התירו את זה אפילו כשמדובר כאן לצורך דבר האסור. אז טלטול מן הצד, לא רק לצורך דבר האסור, וטלטול בגופו אפילו לצורך, סליחה, טלטול מן הצד רק לצורך דבר היתר, וטלטול בגופו התירו אפילו לצורך דבר האסור. עכשיו בוא נראה מה יש לנו כאן. יש לנו פה ילד שמרים עט, מרים מצלמה, מרים כסף. לקחת לו את זה מהיד בצורה מפורשת, לקחת לו את זה מיד בצורה ברורה, ככה לתפוס לו מיד ולהניח את זה במקום אחר, זה אסור. אתה מטלטל מוקצה, בין אם אתה לוקח את העט, בין אם אתה לוקח את המצלמה, בין אם אתה לוקח את הנגן או את הכסף, אתה לוקח את זה כי אתה חס עליהם, אסור לטלטל מוקצה. אפילו שאדם יש לו חשש שהוא יפסיד כסף, אסור לטלטל מוקצה. אף על פי שזה כלי שמלאכתו לאיסור, כלי שמלאכתו לאיסור יתיר לצורך גופו או לצורך מקומו, פה זה לא לצורך גופו, לא לצורך מקומו. אבל אם אני רוצה למשל לקחת לו את היד ולנער לו את היד, אני רוצה לקחת לו את היד ולנער לו את היד, האם הדבר הזה מותר או אסור? אז פה צריך לדעת למה אתה עושה את זה. אם למשל יש לו לורד ביד, צבע, טוש, עט, אתה חושש שהוא לא יתחיל לקשקש על הקירות, ילד קטן בגיל שנתיים לא מבין, אז אתה רוצה לקחת לו את היד, לנער לו את היד כדי שלא יקשקש על הקירות. אז מה אתה עושה בעצם? אתה עושה טלטול מן הצד, אני מטלטל את העט באמצעות נענוע היד, תופס לו את היד ומנענע לו אותה, אני מטלטל את העט באמצעות נענוע היד, זה טלטול מן הצד. לאיזה צורך זה? לצורך דבר היתר, אתה לא רוצה שהוא ילך לך את הקירות בבית, זה מותר. אבל אם יש לו מצלמה ביד או כסף ואני פוחד שהוא לא ינפץ את המצלמה או שהוא לא יקרא את הכסף, ולכן אני לוקח את היד ומנענע לו אותה, זה נקרא טלטול מן הצד לצורך דבר האסור. אתה מטלטל את היד של הילד בגלל שאתה חושש שהוא לא יבוא לשבור את המצלמה. אתה חושש שהוא לא יבוא לקרוא את הכסף. זה אסור. טלטול מן הצד, תראו, רק לצורך דבר היתר. אבל אם זה לצורך דבר האסור, אסור. אבל אם הילד בוכה, הוא רוצה שאני ארים אותו. הוא רוצה שאני ארים אותו. אז אני אומר לו, תוריד את המצלמה, הוא לא מוריד. תוריד את הכסף, הוא לא מוריד. אסור לי להרים אותו ביחד עם המצלמה. אסור לי להרים אותו ביחד עם הכסף. למה? כי כתוב בסימן שינתה ציף א', שמכיוון שהמצלמה והכסף זה דברים שהם יקרי ערך, יש חשש שאם אני ארים אותו איתם זה ייפול, וכשזה ייפול אני אבוא להרים את זה כדי שזה לא ינזק. אז יש חשש שבן אדם יבוא לטלטל מוקצה, אמרו לו, אסור לך להרים את הילד עם המצלמה, אסור לך להרים את הילד עם הכסף, כל דבר יקר ערך שיש לילד ביד, אסור לך להרים אותו ביחד עם אותו דבר יקר ערך, שמה אתה תבוא להרים את אותו דבר יקר ערך כדי שלא ייפסד, כדי שלא יגנב, כדי שלא יקרה, כדי שלא יישבר. אבל מצד שני, הילד בוחר, רוצה שאני ארים אותו. אז פה אני יכול לקחת את היד של הילד ולנער לו את המצלמה, את הכסף, כדי להרים אותו.
למה? שוב פעם, זה נקרא טלטול מן הצעד לצורך דבר היתר. אני רוצה להרים את הילד, הילד בוחר, רוצה שאני ארים אותו. אז אני יכול לנער לו מהיד את אותה מצלמה, את אותו כסף, ולהרים אותו. למה? זה לצורך דבר היתר. אז שוב פעם, נתנו שלוש דוגמאות. אם יש לו עד ביד ואני חושש שהוא לא יקשקש על הקיר, לכתחיל אני מנער לו את היד. זה לצורך דבר היתר, כדי שהוא לא יקשקש. ובכדי שהוא לא ירים את העולרד עוד פעם את העת, אסור לי להרים את זה בידיים, כדי שהוא לא ירים את זה שוב, עם הרגל אני דוחף את זה לאיזה מקום מסוים, ואמרנו שטלטול מוקצה בגופה, מותר אפילו לצורך דבר אסור, כאן וחובר פה שזה לצורך דבר היתר. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אם הוא מחזיר דבר יקר ערך ביד, כדוגמת מצלמה, כדוגמת פלאפון, כדוגמת כסף, כדוגמת נגן, אסור לי להרים אותו מחשש שמא זה ייפול ואז אני אבוא להרים את המוקצה בידיים. אז מה אני עושה? לנער את היד אסור. למה? כיוון שזה לצורך דבר אסור. אתה רוצה שהוא לא יזיק לאותה מצלמה ולאותו כסף, ולכן אתה מנער לו את היד, זה אסור. זה לצורך דבר אסור. אבל עם זה שאני מנער לו את היד, זה הדוגמה השלישית, זה כדי שאני אוכל להרים אותו כי הוא בוכה. הוא רוצה שאני ארים אותו. אז אני מנער לו את היד כדי שאני אוכל להרים אותו. אז בכזה מצב זה מותר. לטלטול מן הצעד לצורך דבר היתר. ושוב פעם, כדי שלא ירים את המצלמה שוב, ועוד פעם אני אכנס לבעיה הזאת, אני עם הרגל בעדינות דוחף את המצלמה לאיזה מקום, כדי שהוא לא ירים שוב את המצלמה או את אותו כסף. מה עושים באמת במקרה שאמרנו שהוא תופס את המצלמה ואת הכסף? ואני רוצה לנער לו כדי שלא ישבע אותם, לא כדי להרים אותו. הוא לא בוכה. הוא לא בוכה, אבל הוא הולך למצלמה, רץ בבית, תופש את הכסף, רץ. אני יודע, עוד שנייה הוא נפץ את זה על הרצפה. עוד שנייה הוא קורע את הכסף. מה עושים בכזה מצב? אסור לטלטל מוקצה במקום הפסד ממון מרובה. גם אם המצלמה שווה $2,000, אין היתר לטלטל מוקצה אפילו במקום הפסד מרובה. וכפי שאמרנו, גם טלטול מן הצד, היינו לנער לו את היד, זה גם אסור, כי זה לצורך דבר אסור. זה לא לצורך דבר היתר. בכזה מצב, מה שצריך לעשות, אחד משתי אפשרויות. או אפשרות אחת, לנסות לגרד אותו באיזה ממתק. הרי מדובר כאן בילד בגיל שנה וחצי, שנתיים הוא מבין מה זה תן וכך. מבין איזה שוקולד, איזה סוכריה, אתה רוצה את זה? שים את זה פה. אתה רוצה את זה? שים את זה פה. פה, פה, לרצפה, פה, לרצפה. ואז הוא מבין, שם על הרצפה, לוקח את הממתק, ואתה, לפני שהוא יזנק על המצלמה בחזרה, אתה עם הרגל דוחף את זה לאיזה מקום מסוים. ואז הוא לא נוגע בזה שוב. וזה מותר, אני לא נגעתי במצלמה. המצלמה בידיים שלו, אני אומר, עושים את זה פה, זה מותר. על הרצפה. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שאפשר להתגבר על העניין הזה, זה לא באמצעות ניעור, כמו שאמרנו, כי זה אסור, גם לא באמצעות סוכריה וממתק, לא תמיד זה הולך, אלא פשוט אפשר לא לנער לו את היד, אלא אפשר פשוט לתפוס לו את היד, וכשאתה תופס לו את היד, הוא מעצמו פותח את היד. לא לנער לו את היד ככה שהוא יוריד את המצלמה, אלא לתפוס לו את היד, וכשאתה תופס לו את היד, ילד קטן, כשתופסים לו את היד, מתחיל לפקוד, באופן ספונטני הוא פותח את היד, ואז המצלמה נופלת, ואז אתה עם הרגל מזיז את הלן שאתה רוצה. אם זה לא עוזר, אתה יכול לתפוס לו את היד, אתה צריך להכאיב לו. מספיק לתפוס לו, שהוא לא יכול לנוע בשחרור, זה מספיק. תפס לו את היד ואתה פותח לו את האצבעות. אתה לא נוגע במצלמה. וגם אם תיגע במצלמה, אם לא הזזת לו, אתה אין בזה איסור. כל האיסור של טלטול מוקצה, רק אם אני מזיז מוקצה. אבל אם אני רק נוגע במוקצה, כתוב בסימה של חצי פעם בית שזה מותר, למדנו את זה בעבר. אז במילא, מכיוון שאני לא מזיז את המצלמה, אלא אני רק תופס לו את היד ואז הוא פותח את היד, או שאני פותח לו את האצבעות והמצלמה נופלת, גם זה מותר. אלה הם האפשרויות לילד שמרים חפצים של מוקצה. אבל אם למשל ילד מרים, משחק. משחק שהוא לא חשמלי, אין שום בעיה שירים אותו. גם אם מרים משחק חשמלי, עם כל החשש שלי שאני לא רוצה שהוא ידליק אותו וכביכול יעבור בחילול שבת, לא צריך לעשות מזה עסק. ילד פחות מגיל 3, מכיוון שהוא לא מבין מה זה שבת, הוא לא מבין שיש יום אחד בשבוע שזה שבת, שאסור לעשות דברים מסוימים, לא צריך להפריש אותו יותר מדי מדברים שהוא עושה. נכון שראו יותר שהכל יהיה מתוקן ומנותק וכדומה, אבל לא בשביל זה צריך לעשות איסורים, לקחת לו מיד וכדומה. אם אתה רואה ילד שלוקח איזה מכונית שלט או משהו כזה, וזה מוקצה, אתה לא יכול לקחת את זה בידיים. אז אם הוא מרגל, אתה יכול לזיז, אבל אם לא, הוא מתעסק עם זה, ואתה לא אומר לו כלום, שיתעסק.
שידליק, שיחבש, שעשה מה שהוא רוצה. לכתחילה, צריך לדאוג שזה לא יגיע לכזה מצב. אבל אם זה כבר יגיע לכזה מצב, אז אתה לא צריך לעשות יותר מדי כלום. אין לך חיוב להפריש את הילד שלך פחות מגיל 3, לא להדליק ולכבות בשבת. אלא אם כן אתה חושש שהוא ינפץ את זה והוא יהרוס את זה, אז צריך להשתמש בפתרונות הראשונים שדיברנו. אז היום בעצם דיברנו על הנושא של הילדים שמרימים חפצים של מוקצה, כיצד ניתן להוריד את המוקצה מידיהם או להרים אותם. עוד פרט קטן ובזה נסיים, שכשאמרנו שאסור להרים ילד קטן כשיש לו מצלמה או כסף ביד, השולחן ערוך פוסק בסימן שנ"ט סעיף א', שלא רק להרים אותו אסור, אלא גם לתת לו יד וללכת איתו אסור. הוא תופס את המצלמה ביד שמאל, ואתה נותן לו יד ימין, הוא אפור. הוא תופס ביד ימין, ואתה נותן לו יד שמאל, ואתה הולך איתו גם אסור. למה? כיוון שהמצלמה או הכסף זה עיקר ערך, יש חשש שזה מה זה ייפול, ואם זה ייפול אתה תבוא להרים את זה, לכן אפילו לתת לו יד אסור, צריך לנהר את זה באופנים שהזכרנו במשך התוכנית היום. עד כאן להיום, היו שלום, שבת שלום.